סרטון חשוב עם מסר לכבוד חג פסח. תשמרו את הסרטון, תעבירו לחברות כי זכוי הרבים באמת עליכן. חודש ניסן הוא מלא בניסים שהם מעל הטבע וגם ליל הסדר, גם פסח הוא חג מאוד רוחני וחג עצום. אנחנו צריכות לדעת איך לנצל את החודש הזה. קודם כל אומרים שבניסן הגענו ובניסן עתידין להיגאל. ועוד דבר מוסיפים שהגאולה האחרונה תראה כמו הגאולה הראשונה. מדברים פה גם על גאולה פרטית וגם על גאולה כללית, כלומר גאולה של משיח של עם ישראל וגם גאולה פרטית לכל אחת, מה שהיא רוצה לקבל יכולה להשיג בזכות החודש הקדוש הזה. בשביל להגיע מוכנות לחג הפסח בעזרת השם שהוא ממש קרב אלינו, אנחנו צריכות לעשות ביעור חמץ, אנחנו צריכות לבטל את החמץ, לנקות את הבית שלנו מחמץ. אומרים שכל זיעה שאנחנו מזיעות בניקיונות הפסח זה מסיר מאיתנו קליפות של יצר הרע, ומכאן לא צריכה להסיר קליפות של יצר הרע. במשך כל השנה אנחנו מלאות ביצר הרע, בכל דבר שאנחנו רוצות לעשות ולהתקרב יש לנו יצר הרע. כשאנחנו מנקות אנחנו יכולות לכוון על זה שיסור ממנו היצר הרע, כי החמץ זה בעיקר המרירות. אומרים שהחמץ מייצג את השקר והגאווה, המצה היא מייצגת את האמת, שזה הרוחניות, שזה העולם האמת. אנחנו מסירות את החמץ מבחוץ, אוטומטית גם משהו בנשמה שלנו יוצא, המרירות יוצא. אומרים שזה לא מספיק, גם אנחנו צריכות לעשות ביעור חמץ מבפנים, מתוכנו. בתוכנו זה יכול להיות כל דבר אחר, זה יכול להיות מידות רעות, זה יכול להיות יצרים רעים, זה יכול להיות השפעה חברתית, תכונות לא טובות שיש לנו, נגיד כעס, קינה, גאווה. כי גם אנחנו צריכים להוציא את כל מה שאנחנו עבדים אליהם. כלומר מישהי שהיא עבד, שהיא נמשכת אחרי מה שהסביבה אומרת, או נמשכת אחרי יצרים לא טובים. זה הזמן שלנו לנקות את זה. דבר שהוא לא נעים לחפש את הדברים האלה ולתת להם זמן, כי מה שיצר הרע בא ואומר לנו, טוב, אז ככה אני, אז אני כעסנית, אז אני ביישנית, אז אני מדברת לא יפה, ככה אני, זה הטבע שלי. אבל פה בדיוק אנחנו צריכים לנתק אותו ולהגיד שאם הקדוש ברוך הוא שם לנו משהו, אנחנו יכולות להתגבר עליו ואנחנו יכולות לנקות אותו. אחרי שאנחנו ככה מחפשות ומוצאות את הדברים שאנחנו רוצות להסיר מאיתנו, את החמץ שבתוכנו שאנחנו רוצות להעלים, אנחנו חייבות להאמין שאנחנו יכולות להוציא אותו. כי לא רק שמצאנו אותו, אנחנו רוצות להאמין שהוא גם יכול לצאת. אנחנו מוצאות אותו, אנחנו חייבות לשמוח מהדבר וחלילה לא לבוא על ידי ייאוש. כי לפעמים כשאנחנו מגדילים אצלנו כביכול נקודות לא טובות, זה מייאש אותנו. אנחנו רוצות ההפך, לשמוח שמצאנו אותם ועכשיו לעבוד איך אנחנו מנקים אותו. החג הזה והחודש הזה הוא מאוד מאוד רוחני. הרוחניות זה בעצם הנשמה שלנו, והנשמה שלנו יש לה אינטואיציות והיא הכי קרובה להשם. הגוף שלנו זה בסך הכל כלי בשביל לעזור לנו לעשות את מה שהנשמה שלנו רוצה. אבל בגלל שהנשמה שלנו והגוף שלנו שתיהם רוצים דברים שונים, אז זה מאוד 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 קשה לחבר את זה. ופה בדיוק בימים האלה אנחנו חייבות להקשיב לאינטואיציה של הנשמה שלנו, של מה שהיא רוצה. להקשיב לרגע. הנשמה שלנו היא אומרת תמיד רק אמת. לפעמים קשה לנו לשמוע ולקבל את האמת. אנחנו חייבות להשתיק את הקולות מסביב ולהקשיב לנשמה למה שהיא באמת רוצה. בן אדם לא יכול להכניס את הקדוש ברוך הוא לחייו אם הוא לא חושב כל יום איך הוא מתקדם. כי כמו שאנחנו מתקדמות יותר, אנחנו מתקרבות יותר אל השם, כשאנחנו מתקרבות יותר ברוחניות. רבי שמעון בזוהר אומר לנו, הקדוש ברוך הוא יגאל בכבודו ובעצמו על ידי ובזכות חולשת האנשים. עכשיו זה אמור להיות הפוך, בורא עולם יגאל אותנו בזכות הכוחות שלנו, בזכות היכולות שלנו, למה בזכות החולשה? הוא מסביר לנו שאנשים קטנים שהם בדרגה נמוכה כביכול, שהם עוד לא זכו להתקרב יותר להשם, תחילת הדרך שלהם עם השם, והם יעשו דברים קטנים, זה מה שמביא את הגאולה. אלה שעדיין לא זכו ויעשו עכשיו בתקופה הזאת דברים קטנים, השתדלות קטנה, זה מה שהולך להביא את המשיח בעזרת השם. זה בא רק להראות לנו בזמן הזה שכל אחד צריך לשים לב עם מה הוא רוצה באמת להמשיך איתו, איזה מידות טובות הוא רוצה לקחת ומה הוא רוצה להשאיר מאחור. וזה בדיוק מתקשר למשפט סור מרע ועשה טוב. אנחנו אוכלים את המצות, אנחנו מכניסות לנו רוחניות, אנחנו מכניסות לנו טוב, אנחנו מכניסות לנו אמת, אנחנו סורות מהחמץ, מכל המרירות, מהדברים הרעים. וככל שכל אחד תעשה השתדלות קטנה ברמה הרוחנית שלה, ככה אנחנו באמת נתקרב לגאולה אמיתית. כל כך הרבה דברים שאנחנו יכולות להתחזק בהם, אם זה שבת, אם זה צניעות, אם זה כשרות, משהו קטן, אפילו רק לחודש ניסן, לעשות השתדלות בשמירת שבת, זה מבורך, זה ברכה ענקית, ובעזרת השם שנזכה לחודש של ניסים. ואני אעשה לכם עוד סרטונים על פסח, כי יש כל כך הרבה חידושים ודברים שצריך לדעת.